השבוע התקשרתי לשירות לקוחות, שזו חברה מאוד מאוד גדולה. אני מתקשר לבחורה, והיא לא מצליחה לפתור לי את הבעיה. אמרתי, תגיד לי, את יכולה להעביר אותי למישהו בדרגה יותר גבוהה קצת ממך? מישהו, אתה יודע, יותר בכיר, בבקשה? היא אומרת, שמע, צבי, אני עובדת מהבית, אם אתה רוצה, אני יכול להעביר לך את אמא שלי. פרק 47, יוסף, סגל היקר. פרק 47, מתחילים פרק זין, בתניה. כל השביעין חביבין, וכאן נשאלת שאלה. מה השאלה? כי אני עכשיו מגיע לאכול פרי, מגיע לאכול איזשהו ירק, ואני אכלתי אותו. כאן נשאלת השאלה, אנחנו יודעים שכל דבר הוא לשם קדושה. איפה אני מעלה לקדושה את הדבר הזה? איפה אני עובד את השם? אנחנו יודעים שכל החיים, כל החיים שלנו נועדו בשביל, כן, לעבוד את השם. לא נבראתי אלא לשמש את קוני. אני עכשיו אוכל סתם איזה ירק. גם זה נקרא לשמש את קוני. אני עכשיו סתם הולך ואפילו זורק בדיחה לחבר. כן. יכול להיות שזה יהיה לי קדושה? אנחנו אמרנו שצריך לעשות הכל לקדושה, זה המהות של הלבושים. אז מה, איפה הקדושה פה? זה נדבר בעזרת השם היום בשיעור. על קליפת נוגה, ניתן ככה ספוילר. אז ברוכים הבאים מהפורמט. שאלה טובה. אז אנחנו לומדים תניה, פרק זין. מי שעכשיו מתחיל זה גם מצוין, גם בתניה, הרבי מלובביץ' סידר אותה, שנלמד אותה כל יום. אז אם זה פעם בשביל מה שאתם מקשיבים לשיעור, זה מעולה, תזרמו איתנו וכיף. כמובן שרצו להתחיל מההתחלה, אבל אין שום בעיה למי שמצטרף אלינו. אנחנו לומדים ספר התניה, זה הספר שכתב אותו אדמור הזקן, רבי שניאור זלמן מיליאדי, קודש קודשים, שהוא כאן כתב גם שולחן ערוך הרב, את הסידור, תהילת השם, בקיצור זה שיסד את חסידות חבד, הנכד הרוחני של הבעל שם טוב. מה יש עוד להגיד עליו? יוסף? המנהיג הראשון של חסידות חבד. המנהיג הראשון של חסידות חבד, ויאללה בוא נתחיל, פתיח. תניה גדולה בקטנה, לומדים טיפה לעומק את ספר היסוד של החסידות. לומדים בחברותה עם צבי וילור צידון ויוסף סגל. ביאורים, הסברים, סיפורים ומשלים על התניה. השיעור יימשך בערך 22 דקות, תתפסו אותנו במילה. והשיעור היום נולד לאלי כהן, בת, אז שיהיה לזכותו. הנהל בראשית או בראשית הנהל של ה... שיזכה לעשות הרבה נחת להורים שלה, נחת יהודי, נחת חסידי, שהם יזכו לרקוד בחתונות של הנכדים ושל הנינים שלהם מתוך בריאות ושמחה. אמן. הם חיים שמחים בעזרת השם ובריאים. אמן ואמן. מי שרוצה לשלוח לנו שמות שיכתבו לנו בתגובות, ואנחנו נצטדל להגיד אותם בשיעורים הבאים. נתחיל עם צדקה. צדקה משותפת בכבוד. ומיד גדולה צדקה שמקרבת הגאולה, אנחנו ניגשים לדבר שנעשה ונצליח ונשפיע לטובה. בוא נעשה לחיים גם יוסף, אנחנו כבר פה לחיים. אנחנו עכשיו בפסח, אז צריך, יש מצווה לשתות כל פעם, כל יום לפחות רביעית יין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. תצטרך לנו ציטוט יוסף? כן, אנחנו מתחילים עם פרק זין. מתחיל אדמור הזקן, בעל התניה. פרק זין. אך נפש החיונית הבהמית שבישראל. אומר לנו בעל התניה, מתחיל להסביר לנו, אחרי שלמדנו בשישת הפרקים, ששת הפרקים הקודמים, דיבר לנו בעל התניה, כל אחד בעצם על הלקוחות שלו. התחלנו לדבר, יש לנו, כן, שני נפשות. האלוקית והנפש הבאמית. הסברנו שלכל אחת מהם יש 10 כוחות. שכל ומידות. 3 מוחים ו7 מידות. והסברנו איך בעצם בדיוק כמו שהקדושה רוצה למשוך את האדם, כן? מה שנקרא הנפש האלוקית. אז מה עניינה? 10 מידות קדושות, טובות. לעומתה הנפש הבאמית, מה עניינה? להפך, מידות רעות. אמרנו שזה מגימי קליפות הטמאות. מטרה שלה זה להביא את הבן אדם בסופו של דבר לידי טומאה. אמרנו, זה קליפות טמאות לגמרי, אין להם שום תקנה, הם רע גמור. יש להם תקנה, אם אתה עושה תשובה מאהבה.
על זה נדבר בפרק הזה, שגם לגבי קליפות הטמאות, יש מה שנקרא תשובה יחידה, כמו שאמרת, מאהבה. זה באמת, אז מה שחשוב באמת להדגיש, שלכולנו אין שום דבר עבוד, תמיד אפשר לעשות תשובה. אבל באופן כללי זה מדרגה כזאת נמוכה, שרק צריך מה שנקרא VIP בשביל להצליח לקבל אותו. צריך עבודה קשה, זה לא עבודה פשוטה. אבל באופן כללי, אומר לנו בעל התניה, העבודה הפשוטה הנדרשת, זה שמה שנקרא אפשר לעלות על הקדושה, זה אפילו אם לא עשינו את הקדושה לגמרי, יש לנו קליפת נוגה. שאותה אנחנו צריכים לעלות הקדושה. מה זאת אומרת? אז בואו נראה. הוא מתחיל להסביר לנו כאן לנפש החיונית הבאמית. שימו לב, מה זה החיונית? כי פשוטו. הנפש שממנה האדם חי, חיי החיים, כי פשוטו. שהיא, אמרנו, הבאמית. כן, אמרנו שהנפש הבאמית מתלבשת בבן אדם בתוך הגוף הגשמי שלו, כמו אדם שמחיה את הגוף. היא חלק מהבן אדם, היא חלק ממנה, אני רוצה לאכול, לשתות, לישון. זה מרגיש לי הנפש הבאמית, וזה באמת, היא נמצאת בפנים. אז מה אומר אדמו"ר הזקן? אצל יהודים, הנפש הבאמית, שמצד הקליפה המלובשת בדם האדם, כנזכר לאל, ונפשות, בהמות וחיות, ועופות ודגים, התאורים ומותרים באכילה, שימו לב, הדבר ראשון הוא דיבר על הנפש הבעמית של יהודי, שוב, על, גוי, על אומות העולם הוא לא דיבר כאן, כי אומות העולם הנפש שלהם היא שונה לגמרי, בכלל אנחנו יודעים שאצלם הגוף, כמו שאמרנו, מגיע מגימל קליפות הטמאות, הנפש שממנו הם חיים, הכל שונה. אצל יהודי יש גם הנפש הבעמית שלו, שרוצה תעבוד ורוצה דברים אחרים, גם היא שייכת לקדושה, ולא רק שהיא שייכת, נקראת מה שנקרא מגיע מקליפת נוגה. עכשיו, לפני שאנחנו עוד שנייה נגיע ונסביר מה זה בדיוק קליפת נוגה, כן, למה היא נקראת קליפה ולמה היא נוגה, יש לה איזשהו שייכות לקדושה. עוד שנייה נגיע, הוא יגיע לזה בפנים, ונדבר, נסביר בדיוק מה זה הקליפת נוגה. בוא נעזר רק בסבלנות, בוא נראה רק מי אלו שמקבלים ממנה, ואז נגיע, ובעל התניה יסביר לנו מה היא קליפה, למה היא נקראת נוגה, ומה היא שונה מהקליפות אחרות. עוד שנייה נראה. אז אומר לנו בעל התניה, אז לא רק הנפש האלוקית הבאמית של יהודי מקבלת ממנה, גם נפשות הבהמות והחיות ודגים שמותר לאכול מהם, אנחנו יודעים, בהמות וחיות יש סימנים איך אפשר לאכול. דבר ראשון, צריך שחיטה כשרה, אבל לפני השחיטה צריך לבדוק שיש, תורה מביאה לנו סימנים, כן, יש לנו מפריס פרסה, כן, שושת שסע, שבפרסה עצמה יש לה עוד שסע, מעלת גירה, שהיא צריכה גם כן לחזור וללעוס שוב פעם את האוכל שלה. יש סימנים בתורה, תורה אומרת לנו בדיוק איזה בעלי חיים קשרים, זה בחיות, בעופות, גם כן יש סימנים. צריך שיהיה לה, שזפק שלה יוכל להיקלף באצבע, זפק זה איזשהו קרום עליון מלמעלה, מעלה קורקבן. בכל אופן, יש הרבה סימנים שגם באוף התורה נותנת לנו. מה שהתורה לא מביאה, חכמים הביאו סימנים, אבל כל דבר יש לנו רשימה מדויקת, מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. אז, וכנ"ל דגים, דגים כולנו מכירים, צריך קסקסים וצריך שיש סנפירים. בכל אופן, כמובן לא דג טורף, אבל כל הבעלי חיים הטהורים, מותרים באכילה, כן, מי שלא בטוח מה מותר, מה אסור, אפשר לחפש בגוגל היום בשנייה אחת, הכל כך רשום, מה מותר, מה אסור, ברוך השם, היום התורה כבר נמצאת בכל הרשתות, אפשר גם על זה אנחנו נדבר, אפשר להעלות את הגוגל, נועד שיעלו אותו לקדושה. נכון. אפשר להשתמש בו לשטויות, ואפשר כמובן להעלות אותו לקדושה, אם מדק את המאכל אם הוא כשר או לא. אבל בוא נתקדם. אבל בוא נתקדם, הלאה. אז אמר לנו בלתניה, אז כל העופות, גם הבעלי, מה שנקרא חי, לא רק המדבר, נכלל, שהוא שייך לקדושה, הוא מגיע מהקליפת נוגה. והוא ממשיך, אומר לנו, לא רק החי, שימו לב, אפילו הדומם. וקיום וחיות כל הדומם. כל הדברים בעולם בעצם דוממים, שאפשר להעלות אותם לקדושה. כמעט כל דבר אפשר להעלות. יש לנו פה קופת צדקה מברזל, הברזל הזה אפשר להשתמש בו, שמשמוע לדברים אסורים. הנה, קופת צדקה. למלחמות ונשקים. למלחמות ונשקים, ושמשמוע לדברים אחרים. והנה, השתמשנו בזה לקדושה. כן, מיקרופון, אפשר להשתמש בו גם להקליט דברים לא טובים. נכון. משתמשים בזה לקדושה. כל דומם. הויטרופון, גם עשויים עם התכת. כן, יפה. והוא ממשיך בעל התניה, לא רק הדומם, ששייך להעלות אותו לקדושה, אלא גם, וכל הצומח המותר באכילה. כן, כל הצומח בעצם, שרוב, יש לנו דברים שאסורים, כמו אמרנו, יש לנו אורלה, 3 שנים ראשונות מהפירות, יש לנו, כן,
הוא הביא כאן כלאי הכרם. זאת אומרת, כל דבר שמותר, בוא נקצר, כל דבר שמותר. סתם פרי, סתם ירק, כל דבר שמותר לנו. זה חלק מקליפת נוגה. זה קליפת נוגה. בעצם בוא נגיד בסך הכללי, מה שמותר. במילים פשוטות, בדיוק, כל מה שמותר לנו, ויש לנו מלא שמותר. יש תמה ואסור, ויש מותר, דברים מותרים. כל התמה ואסור, שייכים לקליפות הצמאות, אין לנו שייכות אליהם. אבל כל הדברים שמותרים לנו, הכל, כולל היין, כל הכל, הוא קליפת נוגה, ומסביר לנו אדמור הזקן, מה זאת אומרת, כן? עוד שנייה נגיע לזה, הוא אומר יותר מזה, שימו לב, וכן קיום וחיות, כל המעשה, דיבור ומחשבה בענייני העולם הזה, שאין בהם צד איסור, לא שורש ולא ענף, משין סמך אש, 365, מצוות לא תעשה, וענפיהן, דאורייתא ודרבנן. כל דיבור, מעשה, מחשבה שאדם עושה סתם, שאין בו איזשהו איסור, הוא סתם מדבר, הוא סתם עושה, הוא סתם חושב, רק מה? רק שאינה לשם שמיים, אלא רצון הגוף וחפצו ותאוותו. סתם הוא רוצה לדבר עם החבר. לא לשון הרע. כן? לשון הרע זה שלוש קליפות מיות, אבל סתם מדבר דיבור חולין, או לא קשור לדעת, לא, הוא לא הולך לקרב את החבר. סתם חושב איזה מחשבה על איזשהו משהו בעולם. אבל מה שימו לב, אבל זה לא לשם שמיים, זה לא לשם קדושה. אומר בעל התניה, הוא מדגיש את זה עד כדי כך, ואפילו כן, אלא רצון הגוף וחפצו ואת אהבתו, הגוף רוצה את זה, הוא מדגיש, ואפילו צורך הגוף, וקיומו וחיותו ממש. זאת אומרת, אדם רוצה לאכול. אנחנו מוכרחים לאכול. אי אפשר להעביר את היום בלי לאכול. כן? זה דבר מוכרח, אדם חייב להתקיים, כמו שאמרנו, הנפש החיונית, אדם רוצה, הנפש שלו תתקיים, הוא חייב לאכול, לחבר את הגוף עם הנשמה. נכון. אז, אבל אם הוא לא עושה את זה לשם שמיים, זה כבר קליפת נוגה. שימו לב, זה מה שהוא רוצה להדגיש לנו כאן. זאת אומרת, במדרגה מאוד גבוהה. אלא שכוונתו אינה לשם שמיים, כדי לעבוד את השם בגופו, אז כל הדברים האלה מקליפת נוגה, אבל עצם זה שהוא עשה את זה לא לשם שמיים, מה קורה, אומר אדמור הזקן, לא עדיפי, כן, לא עדיפים, מעשה, דיבור ומחשבות אלו, מנפש החיונית הבעמית בעצמה. שימו לב, זה מילים קצת חריפות, קצת קשה להשיג את זה, אבל כן, זו אומר לנו בעל התניה, זו הדרך שבאה עלינו לנהוג. אם אנחנו עכשיו אכלנו סתם פרי או ירק, סתם דיברנו משהו שלא אסור אפילו, אבל אם לא חיוונו בו לשם שמיים, להעלות אותו לקדושה, אומר לנו בעל התניה, זה בדיוק, זה לא עדיף מהנפש הבעמית בעצמה. שהיא, שוב, היא מקליפת נוגה. לכאורה, אבל למה? מה אכלנו? מה עשינו? משהו לא טוב? זה צורך הגוף. לא הייתי מתקיים לזה. אומר לנו... אומר, זה בהחמש מצד האחר. זה בא מהסדרה אחר, לא מקליפת נוגה. אם עשית את זה... כן, בעיקרו, מעיקרו, זה קליפת נוגה. ברגע שאני שנייה אחת לא השתמשתי בזה לשם שמיים, פספסתי מה שנקרא, עשיתי את זה סתם, זה כבר לא עדיף מהנפש הבעמית, זה כבר נהיה שייך לקליפת נוגה. אז יש את השלוש קליפות הטמאות, ויש ממוצע ביניהם שזה קליפת נוגה. זאת אומרת, אם עשית, אכלת לשם שמיים, אם אכלת מאכל כשר, חס ושלום, אכלת מאכל לא כשר, אז זה נפל לשלוש קליפות הטמאות. אם אכלת מאכל כשר, אז זה עדיין מקליפת נוגה. שאלה מה תעשה איתו, זאת אומרת, אם אכלת אותו לשם שמיים, הוא יעלה למעלה, לקדושה. אם אכלת אותו שלא לשם שמיים, הוא ינחת למטה, לצד האחר, מה שנקרא. נכון, וכאן חשוב אולי להדגיש, קליפת נוגה זה הדבר לפני שהשתמשתי בו, שהוא עצם. יש לי פה פרי או ירק, יש לי מחשבה שאני עכשיו רוצה לחשוב עליה. יש לי, אחרי שכבר דיברתי או חשבתי או אכלתי, אז זה כבר חייב להיות שייך לאיזשהו צד. או שעשיתי את זה לשם שמיים, או שלא. וחשוב להדגיש, הרבה שואלים אותי גם הרבה פעמים, מה, אני חייב אדם הולך לעבוד, נגיד. אדם, הרבי מלך המשיח, מתייחס את זה הרבה פעמים, יהודי הולך לעבוד. מה, אני עובד בשביל לי פרנסה? איפה לשם שמיים? אז חשוב להדגיש, למה יהודי הולך לעבוד? שיוכל לפרנס את המשפחה שלו, שהתורה אומרת לו לפרנס את המשפחה, אין לך שם שמיים יותר גדול מזה. יהודי מוכרח, כן. לשמח את אשתו. זה בדיוק, זה הלכה שצריך לתת למזונות. לתת צדקה. לפרנס את הילדים שיוכלו ללכת ללמוד תורה בעצמם. זאת אומרת, הרבה דברים שאנחנו עושים, חשוב לשים לב, זה לא, זה נשמע כזה מאוד מפחיד, אבל הרבה דברים הם לקדושה. עוד שנייה גם נביא דוגמאות אפילו... אז כסף, כמו שאתה אומר, מצד העצם שלו, הוא קליפת נוגה. בדיוק, יש לי פה עכשיו כסף. מטבע, כן, באמריקה זה נקרא סנט. הסנט הזה הוא קליפת נוגה. אבל ברגע ששמתי אותו בקופת צדקה עכשיו, הוא עלה לקדושה. אם עכשיו הייתי לוקח אותו ונותן אותו לעני, אותו דבר, אבל אם הייתי סתם אחר כך... לאמר. כן, לאימורים או סתם איזשהו משהו,
אז הפסדנו אותו, והוא ירד, הוא כבר לא קליפת נוגה, פה רשום לשים לב. הוא כבר ירד לעוד שנייה, נגיע לזה, לקליפות הטמעות. אבל עוד שנייה הוא יאריך בדיוק במהלכים, בוא נגיע לזה עוד רגע. אז רגע, בוא נגיע לסיפור חסידי, סיפור חסידי קצר. סיפור חסידי. פעם שאלו את החסידים, את האדמו"ר האמצעי, קודש קודשים, איך בעצם הוא יודע את כל פרטי המדרגות של הקליפות והרה ונוגה, הוא מסביר להם ומסביר להם, ואיך אתה בכלל מכיר את כל הדברים האלו? כי בך זה לא נוגע, אנחנו לא חושבים, זה קודש, זה בן אדם, האדמו"ר האמצעי, היה קודש קודשים, אין לו שייכות לדברים האלו, לאימורים, לעניינים, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, שאנחנו עוד הקטנים יכולים להשתייך, אז איך בעצם אתה מדבר על זה ומדגים לנו ומסביר לנו? ענה להם הרבי הלא נאמר, זה לעומת זה עשה אלוקים, מידיעת פרטי המדרגות שיש באדם העליון בקדושה, כמו שיש בקדושה, אדם עליון ויש לו את כל הספירות מה שדיברנו, ניתן לדעת את כל פרטי המדרגות שיש בלעומת זה. ועד מהקדושה הוא יודע את כל מה ש... אז בדיוק, לצד של הקדושה יש, כמו שאמרנו, שתי צדדים, צד של קדושה וצד של ההפך מהקדושה. אז הם שווים במשקלם גם. אז מה שיש בקדוש, יש גם הפוך. ומכאן הוא יודע את כל הפרטים הללו. זה לא שהוא ירד ללמטה, הוא פשוט התעלה כמה שיותר למעלה, וכנגד זה הוא ידע שיש גם כן לעומת זה. יפה, סיפור יפה. מאוד מחדד לנו את הרעיון. אז ממשיך בעל התניא, אומר לנו, אז מה זה אם כן הקליפה הזאת? נו, אז מאיפה כל אלה מגיעים? אומר לנו בעל התניא, והכל, כאשר לכל, מי זה הכל? כל אלו שהוא דיבר עליהם מקודם, הנפש החיונית הבאמית, והבעל החיים והתורים מותרים באכילה, והדיברו מעשה, כל מה שהזכרנו, אז מה? כן, כל אלו, כן, כאשר לכל נשפע ונמשך במדרגה השנית שבקליפות וסיטרה אחרה, שהיא קליפת נוגה, כן? כמו הקליפה הרביעית הנקראת קליפת נוגה. עוד שנייה נגיד איפה היא נמצאת בדיוק, אבל שוב, למה היא נקראת קליפת נוגה? מה השם הזה קליפת נוגה? מסביר לנו בעל התניא, שימו לב. כל הקליפות, הסברנו בפרקים הקודמים, למה הם נקראים בשם קליפות? בגלל שהם מכסים על הקדושה. נכון? כל הלעומת זה, כמו שאמרנו פה לפני הרגע, כל המדרגות הם מכסים על אור הקדושה. מה קורה בקליפת נוגה? קליפת נוגה יש בה מעט אור. לכן היא נקראת נוגה. זה נוגה, נוגה זה אור, אבל זה אור עמום. אור חלש. אור נוגה. כן, ולכן מה שקורה זה, היא אומנם מצד אחד שייכת גם לקליפות, מצד שני יש בה קצת אור, אז אפשר לקחת אותה ולרתום אותה לקדושה. כמו שהזכרנו קודם על המטבע, המטבע הזה הוא קליפת נוגה. הוא קליפה מצד אחד, הוא נראה דבר גשמי, הוא לא נראה פה, כן, איזה משהו קדוש, הוא לא נראה פה איזשהו המלאך מיכאל, הוא נראה פה כסף גשמי. מצד שני, אבל אני יכול לקחת אותו, כמו שאמרנו, לשטויות, ואז להוריד אותו, אבל כמובן לקדושה, לשים אותו בצדקה, ואז ממילא הוא עולה לקדושה. ברוך השם, ברוך השם. אז זה נקרא קליפת נוגה, זה קליפה מצד אחד, היא מסתירה, לכן אמרנו, היא מדרגה שנייה בקליפות, היא כן קליפה, היא לא בקדושה, היא חלק עם הקליפות, אבל מצד שני היא נוגה, היא שייכת גם כן לאור, יש בה אור עמום, והוא מסביר לנו, בוא נראה בדיוק איפה היא שנבין, הוא ממשיך להסביר עליה, הוא אומר שבעולם הזה, איפה היא, בעולם הזה הנקרא עולם העשייה, רובו ככולו רע, רק מעט טוב, מעורב בתוכה. שימו לב, אומר לנו בעל התניא, הקליפת נוגה, אנחנו דיברנו על זה כבר בשיעורים הקודמים, יש לנו ארבעה עולמות, צילות, בריאה, יצירה, עשייה. נחזור אז רק בנקודה, למי שלא זוכר או שאולי לא שמע, פעם ראשונה שומע אותנו, עולם האצילות זה עולם הכי עליון, שהוא אין בו רע בכלל, לא יגורך רע, אין בו שום מציאות של רע, כולו טוב. יש לנו אחרי זה את עולם הבריאה. עולם הבריאה כתוב, רובו טוב, מיעוטו רע. אחרי זה יש לנו את עולם היצירה. עולם היצירה זה חצי, חצי. חציו טוב וחציו רע. לעומתו עולם העשייה, אז כתוב עליו נאמר, יש לנו בעולם העשייה עצמו שני חלקים, את החלק הרוחני שבו ואת החלק היותר גשמי. אז בעולם החלק הרוחני שלו, של עולם העשייה, אז עליו נאמר שרובו רע, מיעוטו טוב. ובעולם שלנו, עולם העשייה, כמו שהוא מדבר כאן, הגשמי הכי נמוך, אז עליו נאמר רובו ככולו רע. אבל שוב, אבל אף על פי כן, מעט טוב מעורב. בעולם העשייה בסופו של דבר יש, אמנם בעולם העשייה, הוא אפילו לא רוחני, הוא נראה כולו גשמי, אז הוא רובו ככולו רע, בכלל זה נראה שכולו רע, לא נראה, זה נראה שאפילו גם תקצת אובן בו. למה? כי כולו מסתיר על השם, אתה יוצא לעולם,
הנה, אדם יכול להגיד, אני ואפסי עוד, אין לי שום מציאות. איפה יש בורא לנו, אין בוקר רבו חס ושלנו, כביכול בורא לעולם שלנו. וזה למה? מה הסיבה לזה? כי רובו ככה הוא לא רע, אבל שוב, סופו של דבר, עולם העשייה מעורב בו מעט טוב, וזה המקור לקליפת נוגה. הקליפת נוגה היא בעולם העשייה שלנו, ולכן הקצה הטוב שעדיין מעורב בתוכו, הוא הכוח לקליפת נוגה. זה הנוגה הזה, זה האור המואר המהיר. האור הנוגה. הקטן, החלש, העמום הזה. יש לי שאלה, אני אשאיר את זה לפרק הבא, כי אנחנו מגיעים על סיכום כבר, אנחנו כבר 20 דקות בתוך הפרק בערך. אז מי שצופה בנו, אני מבקש מכם, בכל, אם נהנתם, תעשו לנו לייק. אנחנו רואים שהרבה רואים את הסרטונים, אבל פחות נרשמים, אז תירשמו, אם אתם רואים את זה ביוטיוב, תירשמו, תפיצו לחברים שלכם, שיש פה שיוך, חסידות, עומק ועניינים. טניה גדולה בקטנה. ספרו להם על טניה גדולה בקטנה. תפיצו, ככה אתם יודעים, תהיו שותפים איתנו במצווה החשובה הזאת של לימוד חסידות, לימוד התנך של החסידות. תפיצו בבקשה. אז בואו תעשה לנו סיכום של מה שלמדנו יוסף. כן, בעצם התחלנו היום ללמוד על קליפת נוגה, שבמילה אחת מה זה קליפת נוגה? זה שני חלקים. קליפה, מצד אחד היא קליפה עם הסתירה על הקדושה, מצד שני נוגה, יש בה אור עמום, אור חלש שהוא שייך, ולכן בגלל זה אפשר מצד אחד, כן, היא נמצאת בכל, ממנה מגיעים, מקבלים חיות, הנפש הבעמית של היהודי, החיונית, כמו שאמרנו, שהיא מחיית היהודי, כל הדברים שמותרים, העופות, דגים, מחשבה דיבור מעשה שאין בהם איזשהו איסור, עצם זה שהם מותרים, הם מגיעים מקליפת נוגה. עכשיו הבחירה שלנו היא האם לקחת ולהשתמש בהם לקדושה, כן, אמרנו, ואז אנחנו מעלים אותם, מגלים את הנוגה, את האור העמום הזה, ומעצימים אותו, והם בעצם מעלים את הכל לקדושה, או להיד אחת ושלום, להפך, לקחת ולהוריד את זה לקליפות הטמאות. והמטרה שלנו זה כמובן להעיר, וצריך חשוב לזכור, כולנו שואלים, נו, אז מה, עם ישראל מאיר עוד אור ועוד אור ועוד דבר מברר, אז חשוב לזכור, הרבי אומר לנו, שעכשיו אנחנו נצא לפני הגאולה, כבר נסתיימה עבודת הבירורים, אז מה עכשיו המטרה שלנו? הרבי אומר, כבר בירו את כל העניינים, העולם כבר מוכן לגאולה. כל המטרה שאנחנו מבררים דברים זה להביא את הגאולה בסוף, שיתגלה אור השם, נכון. עוד אור ועוד אור, זה בסוף האור האלוקי פה, יתגלה אור אינסוף, האור הכי נעלה, האור האינסופי. אבל אומר הרבי, אחר אנחנו נמצאים במצב כל כך שהעולם כבר מוכן לגאולה. הסתיימו כבר כל הבירורים, אבל מה? עכשיו כל מה שאנחנו ממשיכים לעשות, אנחנו נותנים צדקה ועושים שיעורי תורה, הכל, זה לקבלת פני משיח. בעצם להיות מוכנים, מה שנקרא, לקשט את הבית לפני משיח, לקבל את פניו, ושנזכה, איך אומרים, שמהשיעור הזה כבר לבית המקדש השלישי, בעזרת השם, תכף ומיד. אמן ואמן, בשורות טובות, תודה רבה יוסף, נהניתי כרגיל מהשיעור איתך. גם נזכרנו אני. נזכרנו הרבה, תודה רבה לך יוסף, בשורות טובות. אחי המלך המשיח. כולם, לא לשכוח, לחוץ לייק חברים, ואתם יכולים לשמור אותנו גם באוטו, שאת הפודקאסטים, ספוטיפיי, באפל פודקאסט, אנדרואיד פודקאסט, בכל אפליקציה של הפודקאסטים, אתם יכולים לקחת אותנו לאוטו, לקניות, לחדר כושר, איפה שאתם נמצאים, אנחנו איתכם, טניה גדולה בקטנה. טניה גדולה בקטנה. לומדים טיפה לעומק את ספר היסוד של החסידות. לומדים בחברותה עם צבי וילור צידון ויוסף סגל. ביאורים, הסברים, ציפורים ומשלים על הטניה.